זה מצלם? זה מפריד? הנה, תראו פה איזה דבר בקשתות. תראו איזה נעליים. די, תראה מה זה. יש לו קסדה גם על הראש. קסדה! אמרתי לך שתצחוקים. תרקוד, תרקוד, תרקוד. עזוב, תחזור. אמרתי לך, לא. תחתוך את זה בערבית. בסדר. בעריכה אל תדאג, לא מעלים. תחתוך את זה, לא רקד. אם היא רוקדת, יאללה. הלו, בלי ידיים מיותרות, אה? לא, יאללה, אם את רוקדת. תרקוד איתו, נער. הנה, אתה, עם הנרגילה. לא, עזוב. רגע, תראה את הנייק, תרים רגע את הנייק. כל אלה שמסתכלים, צחוקים, בני זונות של האמא שלכם. תרים רגע את הנייק, תרים. תראה נייק. תראה, תראה חור באמצע. חור באמצע. אני מסטודיו עד כפרה. בור קודי. קודי איתו, תרקדו. הלו, תרקוד. הלו, תזהר על הנרגילה. עוד פעם את הנייק פעם אחרונה וזהו. את הנייק פעם אחרונה וזהו. נייק אמיתי. נייק של תימנים. נייק של תימנים. זהו, תחתור. זהו. את הנייק עוד פעם. לא רוצה. את הנייק פעם אחרונה. נייק, אחור. רגע, לקק את הרגל שלך. כן, משהו. דיינו. זהו, כפרה, תחתור. תחתרנו, כן. תראו את בא. זהו. הנה את בא. זהו. הלו, חלאס. תראו את בא. דוסי. הלו, בוא תרקוד רבי נחמן. בוא. לך תרקוד ידו. לך. בוא איתי. לך, נו. למה אתה מדבר ככה? אבל לא מדברים ככה, מה יש לך? נו, תרקוד איתה. הלו, היי! חלק. רגע, תרקוד פעם אחרונה. אחרון. לא רוקד. לא, אני סגרתי, סגור. מוטי, אני רוקד מהצד. מוטי. לא, חלאס, סגור את זה. סגור.